כמה חיכית לזה? מלא זמן. למה? מה יש בזה? מה הריגוש? זה הקסם של הארץ שלנו. מטורף. שלג מטורף. פגז. מאיפה באת? אני מפתח תקווה. מתי יצאת בשביל להגיע לפה? 1:30. 1:30 לפנות בוקר? כן, בלילה. שווה את זה? וואלה, כן. אחרי חודשים של יובש, באיחור ניכר, נפתחה היום סוף סוף עונת הסקי בחרמון. איך התנאים, איך הסקי? וואלה, הסקי סבבה, תנאים סבבה. תנאים. תענוג, יש בארץ ישראל הכל, מדבר, ים, עצים וגם שלג, חרמון, תבואו. בשעת בוקר מוקדמת כבר הסתרך טור מכוניות ממג'דל שמס. הכניסה לאתר מותנית היום ברכישת כרטיסים מראש באתר האינטרנט. אתמול רכשנו כרטיס בבוקר ולקראת הצהריים כבר רצינו לרכוש עוד כרטיסים לחברים, נגמר ולא היה מקום כבר. מחיר כניסה לילד עומד על 36 שקלים, מבוגר ישלם 42. לרכבל יצטרך תור ארוך, כאן תשלמו 54 שקלים. פעם ראשונה אני פה אחרי המון. באמת? ו? ושווה את זה. ואם אתם בעניין של גלישה, כניסה וסקיפס, עולים 280 שקלים. אם תזכירו ציוד, המחיר יטפס ל-415 שקלים. מה זה בצפון במיוחד? ומצאתם חדר פנוי? זה מפתיע. כן, אתה יודע, הודות לבוקינג. הטמפרטורה כאן במפלס התחתון, מעלה אחת מתחת לאפס, גובה השלג 60 סנטימטרים. תנאים מצוינים לסקי, אבל האתר נפתח היום לראשונה, וכבר ממחר הוא יסגר לפחות עד יום רביעי. למה? זה סופת שלגים שצפויה לפקוד אותנו במהלך כל השבוע הבא. מדי פעם יורד שלג. אנחנו בסדר, היום בבוקר ירד פה עוד איזה 5 סנטימטר של שלג, בכל זאת התאמצנו, פתחנו. ומי שלא הספיק לעלות היום, תצפה לו כמות נאה של שלג אחרי הסערה הבאה.